שלום חברים יקרים, והיום אנחנו נלמד איך להתקין מערכת הפעלה על המחשב הביתי, מיד אחרי הפתיח. שלום חברים, וברוכים הבאים למדריך של דניאל. היום אנחנו נלמד איך להתקין מערכת הפעלה על המחשב הביתי בעזרת דיסק און קי או בעזרת תקליטור. אז בואו נתחיל. קודם כל נכבה את המחשב, נדליק אותו מחדש ונסתכל על החלון הראשוני שעולה לנו. החלון הזה שנשאר במשך כמה שניות ומראה לנו נתונים רצים על המחשב. שימו לב למטה, אם יש לכם איזשהו אפשרות בחירה ללחוץ על F9, F1, F2, כל מחשב הוא שונה, כי בכל מחשב יש לו לוח שונה, לכן לכל אחד יש אופציה שונה. לאחר שלחצנו על ה-F המסוים שהמחשב נותן, בעצם עלה לי האפשרויות להפעיל את המערכת דרך מקור כלשהו. אצלי לחצתי F12 והוא מעלה לי את המקורות בהם המחשב יכול לפתוח נתונים. שימו לב, זה לא על ה-hard disk, כי ה-hard disk עצמו הוא או שהוא נקי או שיש עליו מערכת קודמת. לכן אנחנו נבחר או בתקליטור או ב-USB, תלוי איפה שמרנו את המערכת הפעלה שלנו. אז אנחנו שיעור קודם בעצם שמרנו את זה על ה-USB, מי שעשה על USB, נעשה על USB, או תקליטור, מה שנוח לכם. במידה והחלון לא עולה, נעשה ריסטארט למחשב ונלחץ Delete. ברגע שנלחץ Delete, המחשב יעלה לנו את החלון הזה. לחלון הזה קוראים BIOS. BIOS זו מערכת המותקנת על הלוח האישי של כל אחד ואחד. בלוח הזה אפשר להגדיר על איזה נתונים המחשב יעלה. לרוב, בדרך כלל שמקבלים מחשב חדש, הוא מוגדר לעלות על ה-hard disk. לכן אנחנו עכשיו ניגש לחלונית ששמה boot ונגדיר איזה מקורות אני רוצה שהוא יעלה. נכנסתי לתוך החלונית של הבוט ואני הולך ל-CD-ROM. CD-ROM זה בעצם תקליטור, אני רוצה להפעיל דרך התקליטור. שימו לב, יש לנו חלונית למטה שאומרת לנו מה האופציות שאנחנו יכולים ללחוץ. אז יש לנו פלוס, יש לנו מינוס, יש לנו F1, F2, F10 וכו'. אנחנו נסתכל לחיצים של למעלה למטה וצדדים. עכשיו, בשביל לקחת את התקליטור ולהרים אותו למעלה כדי שהוא יהיה הבחירה הראשונה, אני לוחץ פלוס או מינוס. בכל מחשב זה שונה, יכול להיות שצריכו ללחוץ Enter ולשנות משהו, אבל כרגע זה פלוס ומינוס. אני לוחץ על פלוס, אני מעלה את ה-CD-ROM למעלה ואני לוחץ F10. אחרי שלחצתי F10, הוא שואל אותי האם אני רוצה לצאת ולשמור את מה שעשיתי. אני עושה לו כן, ועכשיו הוא מתחיל לעלות לי את המערכת על התקליטור. והנה עלה המסך ההתקנה, ועכשיו אנחנו ניגש לשפה שלי היא עברית. אז הנה עלה לנו החלון הזה, ואנחנו הולכים לשפה להתקנה. יש לנו פה שפה להתקנה, אפשר להגיע לאנגלית, עברית. יש לנו פה תבנית שעה ומטבע, שזה אומר הזמן השעון בו אנחנו נמצאים, אנחנו בישראל, בארצות הברית נעשה ארצות הברית וכו'. יש לנו פה לוח מקשים שיטת קלט, זאת אומרת המקשים שאנחנו מקלידים באיזה שפה אתם רוצים שהם יהיו. אז אנחנו נעשה ארצות הברית כי היברו מגיע עם התקנת עברית, אז אנחנו נשאיר את זה אנגלית כי אנחנו צריכים גם אנגלית, ואנחנו לוחצים Next. עכשיו שימו לב, לא הרבה שמים לב, יש לנו פה עוד כמה דברים. פה למשל, מה יש לנו לדעת על המערכת הפעלה? ייפתח לכם פה חלון, לי זה לא נפתח כאן בתוכנה וירטואלית, אבל ייפתח לכם פה חלון עם כל היוצרים של מייקרוסופט ועם כל התבניות טקסט, מי עשה מה וכמה. בדרך כלל אם יש תקלות בווינדוס או באגים, מתלוננים אליהם. עכשיו, שימו לב. יש לנו פה, תקן את המחשב שלך. לא הרבה יודעים, אבל מתי שיש לנו מערכת הפעלה מותקנת כבר על המחשב ומשהו משתבש, כמו למשל המחשב פתאום נדלק ונכבה, הוא מגיע למסך התחלה ונכבה פתאום, דברים כאלו, דברים פשוטים של המערכת הפעלה, באגים של המערכת הפעלה, אנחנו עושים תקן את המחשב שלך. כי אנחנו לא באמת צריכים להתקין מערכת הפעלה, יכול להיות שאנחנו לא נצטרך למחוק את כל המידע שיש לנו, אנחנו זקוקים למידע הזה. לכן אנחנו נעשה תקן את המחשב שלך. אבל כרגע אנחנו מתקינים מערכת הפעלה על בעצם מערכת ריקה, אז אנחנו עושים התקן כעת, ואנחנו מתחילים את תוכנית ההתקנה. עכשיו שימו לב, אני מתקין מערכת הפעלה נקייה. עכשיו יש לנו פה כמה גרסאות, ארכיטקטורה שונה, אוקיי? תאריך זה לא כזה משנה כי זה מתי שצרפתי את התקליטור. עכשיו, הארכיטקטורה היא מאוד מאוד חשובה. בעצם יש לנו פה Windows Starter, יש לנו Windows Home, Windows Home Premium, יש לנו כמה.
המומלץ והכי טוב ביותר זה האולטימייט. עכשיו שימו לב שיש לנו פה שני אולטימייט, יש לנו פה אולטימייט של ארכיטקטורה של 86 וארכיטקטורה של 64. עכשיו שימו לב, אבל הביצוע שלהם הוא שונה לחלוטין. Windows 32 לא מנצל את מלוא פוטנציאל המחשב שלכם. הוא מנצל רק משהו כמו 60 או 70%. עכשיו, אנחנו נתקין את אולטימייט, Windows 7 אולטימייט, ארכיטקטורה 64. אז אנחנו נעשה Next. עכשיו פה אני עושה לו כן, אני מקבל את הרישיון. הגענו למסך הזה. עכשיו ההבדל בין שני אלה הוא עצום. יש לנו פה שדרוג. שדרג לגרסה חדשה יותר של Windows. אתם זוכרים שדיברנו על Windows כמו Windows Home, Windows Start, Windows Home Premium, אוקיי? זה לשדרג את המערכת לאולטימייט. עכשיו שימו לב, השדרוג הזה הוא מאוד חשוב. כי נגיד למי שיש XP יכול לשדרג. זה בעצם מבצע התקנה על המערכת ההפעלה. אנחנו לא מוחקים שום דבר, אבל אנחנו מתקינים על המערכת הפעלה מערכת חדשה. תמיד כדאי לפרמט את המחשב ולא לעשות שדרוג. שדרוג מערכת זה אומר, כמו שיש לנו במכשיר נגיד גלקסי והם נותנים לנו שדרוג מערכת, ולפעמים פתאום נתקע לנו הפלאפון ולא עובד ואנחנו צריכים לפרמט אותו, זה על אותו בסיס. אוקיי? פה נגיד זה להתקין מערכת הפעלה על המערכת הפעלה. זאת אומרת לתקן את המערכת ההפעלה הראשונית. נגיד יש לנו Home Premium או Windows Home ואנחנו רוצים לשכלל אותו לאולטימייט. זה לשפל את המערכת ההפעלה. זאת אומרת הוא מבצע נתונים, הוא מכניס נתונים שכבר קיימים על המחשב, הוא לא מנקה אותם, והוא בעצם משכפל לנו את הקבצים. אנחנו לא זקוקים לדבר כזה, לא כדאי להשתמש בזה. הכי מומלץ זה פשוט לפרמט את המחשב באופן נקי, שהמחשב יהיה בלי וירוסים ובלי תקלות. אנחנו הולכים למראה אישי ומתקדם. עכשיו שימו לב, פה יש לי פה דיסק קשיח של 100 ג'יגה, כי אני נמצא במערכת הפעלה וירטואלית. יש לי פה דיסק קשיח של 100 ג'יגה. לא הרבה יודעים, אבל אפשר גם להציל את המערכת שלכם. במידה ונגיד יש לכם 3 hard דיסקים או 2 hard דיסקים, זה מאוד מאוד חשוב. זה אומר שהנתונים שלכם ניתן לשמור אותם. יש לכם נגיד במחשב כונן C, כונן D. כונן D אנחנו לא חייבים בהכרח למחוק אותו, אנחנו יכולים פשוט להשאיר אותו, כדי לא למחוק את הנתונים שיש לנו. זאת אומרת, כמו מסמכים, קבצים, שירים, תמונות, כל הדברים שאנחנו רוצים לשמור אנחנו לא חייבים למחוק. בגלל שאני כרגע מתקין על מערכת חדשה לגמרי, המחשב ריק לגמרי. לכן אני גם אשנה לו את האופציות. אני אעשה לו ככה, אפשרויות כונן מתקדם. עכשיו שימו לב שברגע שאני עושה חדש, אני בעצם מגדיר את המערכת שלי. אז אני לא רוצה שהמערכת שלי תהיה 100 ג'יגה. בשביל מה? לשים דברים כמו תמונות, קבצים, שירים, אנחנו צריכים לשים אותם על כונן D. על מנת שפעם הבאה המחשב נופל, אנחנו יודעים שהדברים שמורים. עכשיו אנחנו רוצים 60 ג'יגה, לא 60 מגה. לכן אנחנו נעשה 3 אפסים, 1, 2, 3. נעשה התחל, אנחנו נעשה לו כן אני בטוח. שימו לב שיש לנו פה ככה, מערכת, ראשי, וכונן שהוא בעצם לא מוגדר. הגודל של המערכת הוא 100 מגה בלבד. זה משהו שאני לא ממש אוהב במייקרוסופט שהם עושים את זה אוטומטי, כי 100 מגה למהירות המחשב זה לא מספיק. לכן אנחנו נעשה דבר מאוד מאוד פשוט. אנחנו נעשה מחק, נעשה פה הרחב, ונגדיר אותו, אפילו לא צריך יותר מדי, אפילו 500 מגה. אני בדרך כלל אוהב לעשות ג'יגה בייט, אבל אפשר אפילו לעשות 500 מגה. זה לא תופס הרבה, זה תופס כלום מקום, וזה כדאי. זה נותן למחשב שלכם לעבוד בביצועים טובים ביותר. אנחנו נעשה 500 מגה בייט, 500 מגה. לא צריך יותר מזה, אנחנו עושים החל, האם אתה בטוח? כן. ושימו לב, 500 מגה. עכשיו אנחנו שוב נגדיר לנו את המערכת על 50 ג'יגה, אנחנו לא צריכים יותר מזה, 50, 3 אפסים, והחל. שימו לב, 48.8 ג'יגה בייט, כי הוא לוקח 2 ג'יגה בייטים לפה בעצם, שזה בסדר, העברת מערכת, ואנחנו מתחילים לעשות דבר כזה. זה יהיה לנו כונן D, אנחנו נעשה פה חדש, החל, אנחנו נלך על 48 ג'יגה בייט. עכשיו עשינו בעצם 3 מחיצות. מחיצת מערכת, שזה נורא חשוב, זה עושה לכם בכל מקרה אוטומטית, שעל 100 מגה, המערכת ההפעלה שלנו, עליה אנחנו מתקינים את המערכת, ועוד מחיצה, שבה אנחנו נשים בעצם את הקבצים האישיים שלנו, כמו למשל תמונות, מסמכים, וורד, שירים,
הכל מהכל, לינקים, הכל מהכל אפשר לשים על הכונן הזה. בואו נעשה מחיצה 2, ואנחנו עושים הבא, אנחנו בעצם מתקינים את המערכת הפעלה שלנו. עכשיו שימו לב, כתוב פה מעתיק קבצי Windows, פה אנחנו צריכים להמתין. אני אעצור את הסרטון, ואנחנו נמשיך. עכשיו, אם המחשב שלכם יתחבא בדרך, לא להיבהל, זה אמור לעשות את זה. שלום חברים, חזרנו. עכשיו, משהו מאוד מאוד חשוב שכדאי לדעת. כשאנחנו מתקינים מערכת הפעלה, ואנחנו שמים שם, רצוי וכדאי שזה יהיה שם באנגלית, ולא שם בעברית. בתוכנות מסוימות, לא כל התוכנות תומכות בחשבון משתמש בעברית. לכן רצוי וכדאי שיהיה לנו שם משתמש באנגלית, ואחר מכן אפשר להחליף לעברית. אז קודם כל בואו נכתוב באנגלית שם משתמש. נכתוב את השם תאי. ונעשה לו next, הבא. עכשיו הוא רושם פה הקלד סיסמה. לא חייב כמובן, אבל רצוי, רשום לכם פה מומלץ. אני אישית לא שם סיסמה, כי אני מעדיף שהמחשב שלי ישירות ייכנס למחשב, לכן אני אעשה הבא. עכשיו אני מבקש מפתח מוצר. מפתח מוצר זה נמצא בדרך כלל על הדיסק שמייקרוסופט מביאה לנו, כתוב לנו מפתח מוצר מאחורה. עכשיו לאלה שאין להם מפתח מוצר, אני אלמד בשיעור הבא מה אנחנו עושים. אז אנחנו עכשיו עושים הבא, כי אין לנו מפתח מוצר, ועכשיו אנחנו עושים ככה. לעזור לך להגן על המחשב שלך ולשפר את הווינדוס באופן אוטומטי? לא. חבר'ה, לא לעשות עדכונים אוטומטיים. חבר'ה, תקשיבו טוב, העדכונים האוטומטיים הם מאוד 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 מזיקים למחשב. למרות שאומרים שהם מאוד משפרים אותו, זה לא נכון. הוא בעצם לוקח לכם נפח יותר גדול במערכת הפעלה ובהארד דיסק. הוא יושב לכם על המחשב ופשוט חונק לכם את המחשב. לא מומלץ לעשות עדכונים אוטומטיים. אלא אם כן יש לכם מערכת הפעלה שהיא מקורית. לאלה שאין מערכת הפעלה מקורית, לא כדאי. אנחנו עכשיו נעשה ככה. שאל אותי מאוחר יותר, ואנחנו נמשיך. זמן, אנחנו בירושלים, זה בסדר. והשעה כרגע 11:19, ואנחנו עושים הבא. אנחנו בעצם צריכים להגדיר איזה רשת יש לנו. יש לנו רשת ביתית, רשת עבודה ורשת ציבורית. תתקינו למה שנראה לכם לאיפה שאתם משתייכים כרגע, לעבודה, לרשת ביתית או לרשת ציבורית. אני אעשה ביתית כי זה בעצם מערכת הפעלה וירטואלית ואני בעצם נמצא בבית. הגדרנו את הרשת הביתית, עכשיו אנחנו בווינדוס 7 אולטימייט. מסיים וקובע הגדרות. כל ההגדרות בעצם שעד עכשיו הגדרנו, הוא מגדיר אותם כרגע, ושימו לב, ברוך הבא. נכין את שולחן העבודה, ונמתין בסבלנות, מספר רגעים, ואז נקבל בעצם את התוצאה הסופית. אז ברוכים הבאים למחשב, נקי מדברים, נקי מהכל, מווירוסים, מתוכנות. אנחנו נכנסים להתחל, אנחנו לוחצים עכבר ימני על המחשב, ועושים לו הצג על שולחן העבודה. כאן נמצא לנו המחשב, ואתם זוכרים שהפרדנו בין, עשינו שלושה מחיצות להארד דיסק. יש לנו פה את C, שזה בעצם מערכת ההפעלה שלנו, ויש לנו פה את D. ב-D למשל אנחנו צריכים לשים את כל הנתונים שאנחנו נוריד. למשל הורדות, למשל תמונות, שירים, סרטים. כדאי לשים הכל על D ולא על C. פה כדאי להשאיר את זה ריק. כי ברגע שנתקין תוכנות בשיעור הבא, זה יתמלא. אז קודם כל בוא נלחץ על D פעמיים. נעשה לו איתחול דיסק, שבעצם אנחנו רוצים להתחיל להשתמש בו. התחיל איתחול מהיר. כדאי לסמן את האיתחול מהיר, כיוון שכבר התחלנו אותו בהתחלה. אוקיי? אז אין טעם לעשות לו איתחול איטי. ברגע שאנחנו מוצאים פה את ה-V זה ייקח הרבה זמן. אנחנו נעשה לו איתחול מהיר, נעשה לו התחל. וכל הנתונים מהדיסקים החצו, אין לנו שם כלום, נעשה לו אישור. זה ייקח כמה שניות. הנה, איתחול ישנם, סגור. בעצם אין לנו פה כלום. מפה, מעכשיו, מרגע זה, אנחנו מתחילים לשים את כל הנתונים שלנו על כונן D. לעולם לא לשים על כונן C. זה מעמיס, זה מכביד, לא כדאי ולא רצוי. תודה שצפיתם בסרטון שלי, שמי דניאל. נתראה שיעור הבא. בשיעור הבא אנחנו נלמד איך להתקין תוכנות וביניהם להתקין מפתח מוצר. נתראה שיעור הבא ביום חמישי.